אנחנו בפרק ראשון, הלכה ו'. יש פה כמה דברים מעניינים. בית שמאי אומרים, אין נוטלים את העלי לקצב עליו בשר. מוקצה. העלי הזה מיועד לתחינה, לקטוש, ואסור. למה צריך אותו? לקטוף. אבל אתה רוצה לחתוך עליו בשר. אתה רוצה שהוא יהיה משטח חיתוך. זה לא הייעוד שאליו אתה מתכוון, מוקצה. ובית הלל מתירים. כן, אין את המוקצה הזה. בית שמאי אומרים, אין נוטלים את האור לפני הדריסה, ולא יגביהנו, אלא אם כן יש עליו בשר. זה נקודה אחרת, שחטת, מה אתה עושה עם האור? אתה רוצה להתחיל את העיבוד, כי אחרת הוא יתקלקל לך על מוצאי יום טוב. אז שמים אותו על הרצפה, מתחילים ללכת, אבל אתה מטלטל אותו, הוא מוקצה. לכן אומרים בית שמאי אסור. אם יש עליו בשר, בגלל שמותר לתת את הבשר, מותר לתת אותו. ובית הלל מתירין. הסיבה היא, אם לא תתיר לו ישחוט, את האור הוא לא יכול לשחוט. אין מסכים את התריסים ביום טוב, אותו דבר. לצלק את התריסים, אנחנו לא מדברים פה על בונה גמור. בונה גמור זה אסור, אין מה להתיר. אבל מדובר פה על בונה מדרבנן, שיש איזה ציר ומשהו. אומרים בית שמאי, אל תזיז את זה, כי תפתח טיפה את הדלת, תזדחל פנימה. אומר בית הלל, אם אתה תתיר לו, זה המוכר, כן? זה החנות. זה אסור מדרבנן. כי זה... אז אומרים בית הלל, מותר ביום טוב משום שמתירים אף להחזיר, כי אם לא תתיר לו לפרק ולהחזיר, הוא לא יבוא למכור ביום טוב. ואז אנשים נתקעו. כן? אנשים באמצע יום טוב נתקעו. היום אי אפשר עם המצלמות והזקות וזה, אי אפשר. אבל פעם, נכון, היה אפשר באמצע שבת, מישהו נתקע אירוע, היה מגיע איתה, מוריד לו מיץ, היום, זהו. אז משום מניעת יום טוב, התירו אומרים בית הלל. מה זה הפריצה הראשונה, שהביטוח חייב את המצלמות, חיים קלים. אין בשבת, אי אפשר לעשות גמילות חסד. כן. שלא לקצב עליו בשר אסור. האלי הזה, אם אתה לא רוצה לכתב בשר, אסור. מה? עד ההיא, דאמר רבי חנינא בר שלמה בשם רב, מודין חכמים לרבי נחמיה בזירה ומזורה ובוכנה. כלומר, יש לנו מחלוקת רבי נחמיה ורבנן לגבי לטלטל כלי היתר שלא לצורך. אני רוצה לקחת מזלג ולשחק איתו ככה באמצע האוכל. לפי רבי נחמיה זה אסור משום מוקצה. התירו לך לקחת אותו בשביל לאכול. אסור לך לקחת אותו בשביל לשחק. לגרד בגב, או לא יודע מה שאתה רוצה לעשות איתו. מותר לעשות אותו רק את הדברים שאליו הוא נועדו. אני מדבר על כלי היתר. כך אומר רבי נחמיה. אם רוצים לראות, הרב עובדיה אומר שאסור למבוגרים לגעת במשחקי ילדים, זה מוקצה. זה לא רבי נחמיה, כי אנחנו לא פסקים לך, אבל זה אותו עיקרון של מוקצה שאין לך מה, הוא מוקצה לך, ולכן אסור לך. אומר רב חנינא בר שלמה, ואלוהים במוקד, אמרו לו בשבת, לסרוק במצלמות, יש לך כזה סטיק, אז הביאו לנו מזלג שם, תעשו עם המזלג. שישינו. זה. רב חנינא בר שלמה בשם רב אומר, מודים רב חנינא בשלושה כלים, הם מודים שאסור לטאטא אותם אלא לצורך. בזיירה, זיירה זה כלי שאיתו אתה כובש את הבגדים, מוציא מהם, סוחט. היום אתה יכול לשים במכונה ולהפעיל אופציה סחיטה, אז היה להם מכבש כזה. ומזורה, מזורה זה, הנה הגמרא מסבירה, זיירה ומזורה ובוכנה, בזיירה דו עצר מה שאמרנו, מזורה דו חבט את הבגדים, נכון? מכה את הבגדים, ובוכנה שזה האלי, דו קטט עכשיו למה זה אסור? לא בגלל שרבי נחמיה אמר שאסור לטלטל, כי הרי זה חולקים, אלא בגלל שזה כלי שמחמת גופו, מחמת חסרון כיס, סליחה, זה כלים יקרים. אז לכן את האלי הזה אומרים בית שמאי, אתה לא יכול לטלטל כי מוקצה מחמת חסרון כיס, אסור. אומרים בית שמאי, בית הלל, ביום טוב אנחנו מתירים את האלי, לא כל מוקצה מחמת חסרון כיס, אבל את האלי אנחנו מתירים בשביל שמחת יום טוב. כן, יש הרבה כלים שהם, אתה
פלאפון הוא לא מוקצה מחמת חסרון כיס, והראיה שזורקים אותו בכל מקום, נותנים אותו לילדים, אז הוא לא מוקצה, למרות שהוא יקר. לעומת זה יש דברים זולים, שהם מוקצה מחמת חסרון כיס, כי אם ילד נוגע, אתה אומר לו, אפה, אתה לא נוגע בזה, התמונה של ההורים, או משהו ששמים אותם על הקיר, לא נוגעים בזה, רק לראותם בלבד, נכון? זה מוקצה מחמת חסרון כיס. בית שמאי אומרים אין נותנים את האור, אמרנו לפני זה, שווין שלא יגרדנו, כלומר לעשות את הפעולה שלה, לגרד אותו וכו', גם בית הלל מודים שאסור, כי ברגע שאתה שם אותו על הרצפה, הוא כבר לא יפסיד, תוכל לטפל בו במוצאי יום טוב. הנזק לא גדול. תמיד אור ישר מגרדים אותו, ישר מטפלים בו, ישר... אומרים, מתרנו לך קצת, לא יותר מדי, זה מספיק. מה נקמין? אם במחובר לו כגופו. עוברים לבשר הזה, שאמרנו שאם יש בשר, אז אפשר לטלטל. אם הוא מחובר, הרי הוא כגופו, נו, אז ברור שאפשר לטלטל, כמו שאתה מטלטל את הבשר. הרי האור מחובר לבשר. אם בפרוש, אם מדובר שהוא פרוש והאור כנראה הוא בתוך האור, האור מכסה אותו, עד הידע, אמר רבי יעקב ברח, הכיננה קרתיחיה בשם רבי יושעיה, דיסקיה שיש בתוכה מעות נותן עליה כיכר ומטלטלה בעדה. כן? כלומר, זו שיטת רבי יעקב בר חנה וכולי, שאם אתה רוצה לטלטל מוקצה, אתה שם עליו דבר של היתר בשבת, ביום טוב, ומטלטל אותם ביחד. אז הבשר הזה נמצא בתוך האור, מותר לי לטלטל את הבשר, מותר לי הגבוה לטלטל גם את האור. אנחנו לא עושים את זה, אחרת אנחנו יכולים לטלטל כל דבר, אנחנו עושים את זה במקרה אחד, מת. מת בגלל כבוד המת, מתירים לטלטל אותו, עדי שמים עליו כיכר או תינוק. אז בואו נוריד את התינוק, כי זה פחות כדאי, אבל כיכר, וזה עושים את זה, כשיש צורך, אז שמים משהו ומטלטלים אותו אגב זה. כמובן, לא במקום שאסור לטלטל מהתורה, רק עניין של מוקצה. נכון. פה עם הבני נוער עשו פה, שם היה תלונה אחרת שעשו את זה עם הבני נוער, אז אמנם הם לא תינוקות, אבל עדיין לא תמיד... במקרה אחר, שזה רק שבת, אז הורידו אותו לרצפה. נכון, מפעילים את המזגן, על ידי גוי או משהו, ואז לא צריך להיות שום בעיה. גם בחדר טהרה פה צריך להדליק את המקרר וזה, זה לא עובד פה 24 שעות, ברוך השם. השבוע זה היה פעם ראשונה שנשים... נכון, נכון. אז אמרת שקיבלו הדרכה מהמומחית? כן, יש אחד שאיתנו גם בתרח, אז היא באה לפה, היא עושה את הכל. כן. עשו שם, רק נשים, אני לא רואה את זה. אנטיחי, נפלת על רבי ירמיה, נפל על רבי ירמיה סיר מלא מים רותחים. זה בנוי שיש למטה את הגחלים, ולמעלה את המים, סמובר כזה, סמובר. נפל עליו. הוא עוד לא קיבל את הקביעה שלו. עוד לא. מה זה? כן. זה קשור, כן, זה, נכון. תודה על הדיוק. נפלת על רבי ירמיה שובתא בשבת, ושבון עלי, ורימינה, כן, שמו עליו רימון, יש פה כאלה שאומרים כיכר, והוציאו את זה. לא שהלכה כרבי יושעיה, אנחנו לא פוסקים כרבי יושעיה, כמו שאמרנו, אלא בגין רבי ירמיה דלא יסתכן, זה כדי שלא יגיע לידי סכנה. אז למה עשו את זה ככה? כי, לכן אמרתי, הוא לא יסתכן עכשיו. אבל אם נמצא עליו סיר עם מים רותחים וגחלים, עלול. אז אמרו, אפשר לעשות את זה בדרך היתר, לסמוך על רבי יושעיה, כשצריך. אז בואו נעשה את זה ככה. אם לא היה כיכר, ולא היה רימון, היו מותר להוריד את זה. חד וחלק. כל הנקודה היא פה, אם אפשר, למה לא. שווין שלא ימלכנו, תני, אבל הוא מולך עליו בשר, נצלי. הוא יכול להערים. הרי הוא צריך למלוח את הצלי, נכון? אז הוא יישב על האור שעכשיו הוא הוריד, ושם הוא ימלוך. מה קורה למלח? תמיד נופל. ואז הוא קצת
עכשיו, הוא מולח את הצלי, בלבד. בכמות שרגילים לצלי, אבל תמיד נופל קצת, אז הוא מרוויח. חבריה בשם רב, מולח הוא אדם דבר מרובה, אף על פי שאינו יכול לאכול ממנו, אלא דבר ממועט. כלומר, עכשיו זה לא עניין של הזה, להרים שם הזה, לאדם, הוא רוצה עכשיו לאכול, הוא שחט בשר. עכשיו הוא ואשתו עם כמה ילדים, כן? הביא רק את המשפחה המצומצמת 30-40 אנשים. אבל הפרה היא גדולה. תמלוך הכל. למה? כי זו אותה פעולה. יש פיילה של מלח, שמים את זה, שופכים את המלח. זה לא... הטרחה היא לא יותר גדולה. תמלח הכל. תצלה כמה שאתה צריך. אסור לצלות יותר, זה איסור. תצלה כמה שאתה צריך. אבל תמלח הכל, כי כל משהו אותה מלאכה מותר. רבי יחא בשם רב לא היה עושה ככה, אלא מולח ומערים, מולח ומערים, מלאך אחא ומלאך אחא, עדו מלאך כולי. הוא היה מרים חתיכה, איזה חתיכה טובה, מולח אותה, ואז הוא אומר, רגע, אוי, יש שם אחת יותר טובה. ואז הוא היה גומר למלוח את הכל. אבל לא היה עושה בבת אחת הכל. לכבוד אחת. כן, זה יותר טוב, עד שהוא מולח את הכל. עוד פעם, כי זה לא אסור גם לגמרי, ולא אסרו את זה משום שמחת יום טוב. כי אם הוא לא יעשה את זה, אדם לא ישחט פרה, כשהוא יודע שהוא הולך לאכול חצי פרה. בסדר, חצי פרה, כמות גדולה. אבל החצי השני זה המון כסף. לא ישחוט. הלכה ז'. בית שמאי אומרים, אין מוציאים לא את הקטן, ולא את הלולב, ולא את ספר התורה לרשות הרבים, ובית הלל מתירים. להוציא מרשות לרשות. אנחנו יודעים את זה, שאין רשויות ביום טוב. מותר להוציא מרשות לרשות. יש איסור תחומין מעבר לזה, אבל רשויות אין. למה? כי מתוך שהותרה הוצאה לצורך, הותרה נמי שלא לצורך, וזה בעצם בית הלל. זה בית הלל, לצורך אכילה כמובן. הגדול אסור. אמרנו אין מוציאים לו את הקטן, ובית הלל מתירים. גדול, סימן שבית הלל אוסרים. רבי שמואל ברי דרבי יוסי ברבי בון, אמר אפילו גדול מותר. כן? גם גדול בית הלל מתירים. ולעד המקדא תניא קטן, אז למה כתוב במשנה קטן? להודיעך כוחן של בית שמאי, עד היכן היו מחמירין. זה אותו קטן ששמאי היה מוריד את הגג כדי שיהיה בסוכה. כן? אסור להוציא אותו החוצה, היה שם לו אותה. שמואל מיתן מארס לארס, לא ארסים, אלא הכוונה היא משכונה לשכונה. היו סוחבים אותו בכיסא שלו משכונה לשכונה. אמר רבי זרק, אומר רבי יוסן, נאמר דעה ואיסטניסט. למה סוחבים את שמואל ביום טוב? משכונה לשכונה. כנראה הוא היה איסטניסט. אז מותר. אמר להם, בריא אבא מיני ומינן. הוא יותר בריא ממך וממני. ממני וממך. וזה אין. מה אתה מדבר? אז למה מותר? כי מתוך שהותרה הוצאה לצורך, הותרה נמי שלא לצורך. כן? לכאורה. לכאורה. תני רבי ישמעאל ברבי אומר, אבנים שישבנו עליהם בנערותינו, דיברנו ככה על בריאות, אז הגמרא קצת אומרת על בריאות. אבנים שישבנו עליהם בנערותינו, עשו עמנו מלחמה בזקנותנו. אבנים זה מקרר. בגיל צעיר היינו, התקררנו וזה לא שמנו על הבריאות. היום כשאנחנו זקנים, מתנקם בנו. כן? רבי יונה, אני זוכר שהיה אחד בעל מכולת, איפה שסבתא שלי גרים שם קודם, שעדיין כזה שהיה חותך את הלחם ומביא את הגבינה ושם לך בקופסה כזה. פעם פגשתי בחתונה, אחרי המון שנים, לא יודע למה הוא פתאום בא לספר לי וזה, ראה אותי, שעמי אני כאילו, ראה, אז הוא אמר לי, אני כשהייתי עובד הייתי צריך לאכול הרבה. הוא אומר, היום, הוא אומר, זה משפיע עליי. הוא אומר לי, היום קשה לי ללכת, קשה לי זה, בגלל שאז הייתי אוכל הרבה, כי הייתי עובד עבודה פיזית. הייתי חייב לאכול הרבה כדי שיהיה לי כוח. היום אני מרגיש את זה. זה מזכיר לי זה. אני משער שהוא כבר, זיכרונו לברכה, כי לפני הרבה שנים הוא כבר היה מבוגר מאוד. רבי יונה מפקד לחבריה, היה אומר לחברים, תלמידים, לא תתבו נכון על מסתובייתא בראייתא דסידרא דבראולה, בבית מדרש של אולה, זה היה תשבו שם על המרצפות בחוץ, יש כאלה שאומרים, סדרה, מקום קר. דהינון צנינין, הם קרים, עכשיו לא נורא, אתם צעירים, אתם אוהבים ללכת עם חוצה קצרה,
חם לכם, וזה, אחרי זה ישפיע. רב מפקד תלמודי אותו דבר, לא תתבון לכון על טבלה ברייתא דסידרא דאסי, בבית מדרש של אסי, דהינון צנינין, או שסידר אסי, או שבבית מדרש של אסי, או באכסדרה של אסי, יש פה כמה הבזרים, רבי אבא בן אחת מסחי בעדי דימוסין, דטבריה, הוא היה הולך להתקלח שם, לשטוף את עצמו בחצאות של טבריה, ואבא מסתמך את טרן גוחיין, שרין וזקפין, שרין וזקפין, היו שמים לו, שלא יכל לבוץ קרשים, היו מעבירים את זה, זאת אומרת, אחד מעבירים מאחורה קדימה ככה, אמרו להם, מה הוא הכין? למה אמר לו, שימרתי כוחי לזקנותי. ככה הוא היה אומר. למה הוא לא הלך עם כפכפי אצבע? בכל אופן טבריאני. לא יודע, לא היה כנראה די. רב הונא לא נחת לבית ועדה. רב הונא היה קשה לו ללכת, והוא לא הלך ביום טוב לבית המדרש. כן? רב קטינה שהוא לא חנתני מתייתרין איסטניסין, כן? אבל אמרנו שמותר לטלטל את האיסטניסין. עכשיו הוא לא איסטניסט, הוא קשה לו ללכת, אבל מותר. יותר מזה אני חושב שהגמרא רוצה להגיד, רב הונא בעצמו. רב הונא, הורי לרשגלות היוצאת בכיסא. לרש לקיש היה אם מותר שיסחבו אותו בכיסא, אמר לו מותר. רב חיסדא באי לא חנתני, אין יוצאים בכיסא אחד אנשים ואחד נשים, אפילו תלמיד חכם אינו טועה בדבר זה, ורב הונא טעי והתיר לו? איך רב הונא? הרי משנה מפורשת שאסור. רבי ירמיה אורי לבר, זהו. הסיבה היא שלצורך מותר. שלצורך מותר. יש לקיש, הרשגלות הזה, סליחה, היה צריך לצורך. הוא שאל את רב הונא. ולמה רב הונא אז לא יצא? החמיר על עצמו, בדיוק. אמר, אני לא... בבית, השיעור העביר בבית כנראה. אמר, אני מחמיר על עצמי. אבל לצורך מותר. התשובה היא שלצורך מותר, ולכן הוא התיר. רק הוא החמיר על עצמו. רבי ירמיה אורי לבר גירנתי אסיה, רופא. מי תנא בסדינה, מיול מבקרא בישעיה בשובתא. כן, כלומר, שיסחבו אותו בסדין, אני לא יודע אם זה מצד שינוי, לכאורה זה לא משמע. אלא ככה, היו סוחבים כנראה, היו סוחבים את הרופא ממקום למקום, לא היה לו כוח ללכת מחולה לחולה. אז היו סוחבים אותו, והוא התיר. אמבולנס, נכון, התיר ללכת בשבת, מחולה לחולה. מה ישבר ברי דרבי יהושע בן לוי מיתון בסדינא מיול מדרוש בציבורא בשובתא? לדרוש, זה גם צורך. כן, גם זה חשוב, לא רק רופא, גם ללמוד תורה זה חשוב. מה זה? כן, רפואת הנפש, בדיוק. גם זה חשוב, אז לכן מותר. לכן כנראה רב הונא לא היה לו שיעור. כי בשביל זה סתם הוא היה לא מבטל. או שהיה בבית שלו. אמר רבי זריקן לרבי זעירא קטיהו לדרומה עד שהוא לא השתלט לרבי סימון. כן? תשאל את רבי שמעון. אמר לו רבי סימון שם רבי יהושע בן לוי, לא סוף דבר שצורך לרבים בו, וזה חידוש אלא שמא יצטרכו לו הרבים. זאת אומרת, מותר לך לעשות פעולה שמא יצטרכו. זאת אומרת, הרופא הזה, למשל, אין לו עכשיו חולה. אבל אתה סוחב אותו לשכונה שם, שאולי שם יהיה איזה סיפור, מותר. זאת אומרת, זה גם נקרא צורך, גם אם עכשיו עצמו אין צורך, יכול להיות שיצטרכו. אמרת אמבולנס, יש עכשיו אירוע גדול. מותר לך להביא לשם את הרופא, עזוב רגע אמבולנס, שבת וזה, דבר על זה, לסחוב את החולה, שזה רק עניין של הוצאה מרשות לרשות וכו', מותר לסחוב את הרופא, כי יש הרבה אנשים ויש סטטיסטיקה מאוד ברורה שיצטרכו רופא. או כל דבר כזה שיכול להיות, מותר בשבילו. בסדר? אז זה גם לחלל שבת, אבל בפועל, לכאורה זה יהיה אותו יסוד. אם יש סבירות שיצטרכו, וזה אולי היתר למאמות האמבולנס לחזור בשבת. למה מותר לאמבולנס לחזור בשבת? נגמר, הוא נסע. שמא יצטרכו. שמא יצטרכו אותו. האם מותר לו לחזור 5 דקות לפני צאת שבת? תשובה היא גם כן. כי יכול להיות שזה 5 דקות שצריך אותו. אני חושב שרובם מחכים את 5 דקות. הרופא באמבולנס יכולים לבוא בשבת, לעמוד ליד בית הכנסת, שמא יהיה, כי יש פה הרבה אנשים, אולי יהיה כמה... אז לכן אמרתי, במקרה שזה, כי הרי יש תקנים, נכון? אם אתה עושה אירוע, יום העצמאות פה, אמבולנס עומד פה ליד, זה חובה.
יש כמות אנשים, חייב להיות אמבולנס וזה. אז אם יש אירוע בשבת, אירוע גדול, שיודעים שבאים אליו אלפי אנשים, אז כן, אין מה לעשות, אני מדבר על אירוע כשר, לא... זה יהיה מותר, כי יש סטטיסטיקה סבירה שיצטרכו אותה, ואם זה בסטטיסטיקה הזאת, זה פיקוח נפש, זה קדם פיקוח נפש, זה לא ספק, זה קדם, כי זה עלול להיות, ולכן. לכאורה גם פיקוח נפש במקום שהוא לא כשר. לא, בסדר, אני בכוונה אמרתי אפילו, לא רציתי זה, ברור, זה ההיתר, השאלה הייתה מזמן, האם מותר לחיילים לאבטח מטיילים בשבת? הרי הוא מכניס את עצמו לחילול שבת, למה לי מותר חלל שבת בשבילו? זה כדורגל, ודאי, השאלה היא, התשובה היא, זה התשובה. אסור לו לעשות את זה, אבל ברגע שהוא עושה את זה, מצד ספק פיקוח נפש, לי מותר לבוא, אני צריך להציג אותו, מה לעשות? דילמה, מעשה, רבי אליעזר ורבי אבא ברי ורבי מתיה, אורי פיתה לארסקינס בשובתא, שם יצטרכו לו רבים, כן, אותו דבר, הורו לו לשאת אותו לשר, לקחת, יש כאלה שאומרים פה לקחת לחם לשר, או לקחת את האדם הזה, יש פה שני הסברים, שמא יצטרכו לו רבים, מנחה לשר, או את האדם, כנראה היה צריך לקחת אותו לבית המלכות שם, לבית השר שם, לראות משהו שמתם לב שתמיד התקפות מתחילות בשבת. זה הזמן שצריך להיות גם עם תני ולא את המפתח, כן? עכשיו אסור לקחת את המפתח, כי אין צורך. בדיני מתירין, כי מתוך שהותרה הוצאה לצורך, הותרה הוצאה נמי שלא לצורך. אמר משה בר רב יצחק עדה דאמרת במפתח של אוכלים, מפתח של כלים לא בדע. כל מה שהתרנו זה מפתח של אוכל, זה לצורך, אבל מפתח שלו של אוכל, של הכלים, לא צריך. והרבי אבאו יתיבו מאפני מפתח דפלמנטרין בידי, הוא ישב בשיעור, והיה לו מפתח ביד, מפתח של הכלים. אומרת הגמרא, פלפלין אבלה בגבה. זה היה הארון של הכלים, המחסן של הכלים, אבל היה לו בצד גם פלפלים, ואז בתוך זה הוא התיר את הכל.